צוף גרציאני התחיל כאסיסטנט תפעול במרכז המחקר של הנדריקס תעשיות בסן דיאגו והתקדם עד לתפקיד עוזר אישי ויד ימינו של רוג'ר הנדריקס. לפני 4 חודשים הוא פטר מהתפקיד. בידיעה שיצא לתקשורת אמרו שזה חילוקי דעות מקצועיים, אבל גם זו שהוא מעל בכספים או משהו. אבל לכאן הוא הגיע בתור עובד של הנדריקס. של שימי, לא של רוג'ר. אז זה אומר שהוא יודע את האמת. יש מצב ש... שצוף הוא המוקיון? מה, אתה חושב שזה שטויות? לא, לא, להפך. אז מה זה החיוך הזה? פשוט מרגש שאנחנו כאילו שוב ביחד, לרגע לא אויבים. כי אולי באמת אנחנו לא אויבים. שחר, עצור, אנחנו מחפשים את החברה שלך, זוכר? אם היא באמת חברה שלי. מה זאת אומרת? לא יודע. בחורות שאני מוצא... אוהבות לשקר לי, אז לכי תדעי.